טוב, אנחנו נמצאים בעיירה בשם אורצ'ה. כמו שאתם רואים, יש פה מקדשים עתיקים. רוב התושבים פה הם קופים. רוב התושבים קופים. אנחנו הוספנו מאזן של שלושה קופים ל... שימו לב. נדבר עם חברה שלו. פה בדשא. מבנה אבן עצומים מהמאה ה-16-17. פה זה ארמון מהל. שימו לב לפיתוחים. משהו לאומה. מה? יוסי, יש נוף משם? יש נוף? נוף. Those who know English and they can, I speak them, I tell them how it is nice thing. You see the trees. This is the cenotaphs of the kings. Kings, old kings, 400 and 500 year ago. From Salem? King. Good. I take video cassette with phones. Oh. Yeah, but it's a good one. You saw video from a good one. Hello. Who's that guy? Abhari bhai, kya kaam hai? Hello. Hello. Why mastali? Kyun lagad bhi? Kya keh rahi? Kya keh ke tab tum chale bhi pa rahe? No. Main to keh rahi. המקדשים האירוטיים בקג'אר. שימו לב איזה יופי. יוסף! איזה יופי. הגשם התחיל לרדת.
על מקדשי קג'אור. קצת שיבש לנו את התוכניות, אבל עדיין מאוד מאוד יפה פה. זה מקדש לכבוד האל וישנו, בנוי מאבן חול בשנת 1000 לספירה, בגובה 30 מטר. מקדש ג'יני. הגשם נפסק, אפשר לראות את המקדשים הג'יניים בקג'אור, די מזכיר את המקדשים שהיינו בהם מקודם. עבודת פיסול וגילוף מדהימה, צורות בחיי היום יום, אין אירוטיקה. זה פשוט דבר שלא רואים בשום מקום. שמעת, רואים את זה? איזה גובה, כל כזה דבר זה 20 מטר. ורנסי. השוק בוורנאסי מלא בזה, מלא בנודניקים, קרציות. One rupees. דוד, אתה מסתדר? זו הצמידה החדשה שלי. כן, היא לא עוזבת אותך כבר חצי שעה. טוב, תמונה. אפשר שלא. Thank you. Where is the staircase? First floor. I have one.
יהודה, לסרנת. This will you last year, 16 March 2011, Highland Prime Minister ceremony. שהובא מאפגניסטן לפה. 16 March 2011. כך לעשות אותו 20 שנה. עצום. מיין גאט לפני הפוג'ה של הערב. יש כמה אנשים. From Nepal? We are here. How come your English is so good? I used to walk in India. That's because I had a good job. No, good education. Education. That's why. Here in Dhadni? Yeah, yeah. You have also university or college? Or? Yeah, I've finished my graduation. Yeah. College. Yeah, that's good. We are from Israel. From Israel. Yes. You know? Thank you so much. So כן, זה... יוסי, תגיד משהו, זה ברכה. אנחנו בחתונה של ויבק ודיפ שיקה. והקלה מאוד יפה והחתן מאוד משכיל. ומאוד נחמד פה. הנה מחלקים את הלבן הזה. את הלבן זה שהוא אמר. מחלקים לאורחים. כן, נעשה לזה. Thank you very much. בוא נלך להיפרד מהם בשלום? כן. אוקיי. הגענו לבית שאנחנו מתארחים בו, בטרק שלנו, מבשלים לנו ארוחת צהריים,
שימו לב, זה מטבח מודרני של בולהופ, בולהופ? סקן המשלחת. סקן המשלחת, כן, תתאר לנו מה אנחנו רואים. טוב, אנחנו רואים פה את עצם המטבח מודרני בהודו. לא בהודו, זה כבר בנפאל. אנחנו בנפאל בעצם, כן, בנפאל. האם צילמת את התנור? אני אראה לכם. זה התנור. זה, לא, זה הגז. זה תנור. יש תנדורי? לא, זה לא תנדורי. והנה עץ, וכאן הכל. בית, מלון כפרי. פה מכינים לנו סלט. סלט סירפד. תגידי לה, בלי בצל, תגידי לה. לא, לא, לא. לא, את כבר שמה. אני אוכלת כמו כולם. זה פינת התבלינים. זה פינת הסירים. בואו נעבור לחדר אוכל. והסלון בחוץ. זה החדר אוכל. כמו שאתם שמים לב, הכל מעץ, סאנרוף. פה יוסי יישב בערב וישתה בירה שנקראת צ'אנג. זה יפה, זה מסוגל לשולחן. What's the name of the place? Tumling. Tumling. Al gvul Nepal, Hodu. No, it's in Nepal. Al gvul Nepal, Nepal. What's the name of the this Chamlang? Chamlang? And the Barun say is the pointed peak. What's the altitude? Altitude is above 6,000. Seven? Six. Seven, approximately seven. And that's the Kanchenjunga. That's Kanchenjunga, the big one. And the left one is Kabru. The left one, two big, you see? Kabru North, Kabru South? Yeah, Kabru North and South. And it's Pandim, no? Right side. Gova, Shmonech. What's the altitude? Shmonech Hamesh? Kabru North and South is 7,000. And Kanchenjunga is 8,500 meters. And Pandim is 6,700 meters. בואו, בואו, אתם מפסידים. יוסי, הנזיר שאיבד את הפרארי. יוסי ודוד, מאחרי קום. לילה קשה עבר. צפית נוספת על ההר האברסט. אנחנו יורדים. אנחנו רואים את הרמה קלו. וואי, תראה, זה התגרור שם, קובי. כן, רגע. כך ימינה. ו... הנה האברסט. אתה עושה סרט? כן. אז כך ימינה. מעל הקרחת של הצ'כי. כן, מעל הקרחת של הצ'כי. לא, זה לא הפסגה, זה הקרחת שלו. לא. זה הקרחת וזה הקנצ'נג'ונגה. תעוף לי במורד. קנצ'נג'ונגה. קנצ'נג'ונגה. תראה איזה גובה. אנחנו בשלושה קילומטר, אנחנו רואים אותו מעל ה... זה הר. זה מעל פסגת הר הצופים. כן. איזה יפה פה. איזה עוצמה יש לנו.
הווידאו, תגיד עכשיו, בפעם האחרונה שהיינו בשייט, היה? לא, בקוסטה ריקה. על האגם הזה. שכחת. לפני המונטה ורדה. אתה לא זוכר? טוב, עכשיו אנחנו בהפלגה. לאי. איזה אי? מה הוא הרס? הוא לקח את המנקה. לא הרס כלום, הוא שכח אוכל לסתות בטח פעלה, הוא לא אוכל. אתה לא אסמס. באמת היה נראה כאילו הוא שכח לנו בזה. למה יש חושך כזה? את צריכה לשים את ביבו. את צריכה לפתוח את הזה. נדב. נראה לכם, אני לא חושב את זה לבוס שלו, אולי כשאולי תזכי לראות אותו. נראה לך שהוא הבעלים של הסירה? לא, אבל הסירה שם... יודע את הסירה מהלגית. הוא הבעלים של שתי הסירות, אם תזכו לראות אותו, הוא די טוען שהוא, הוא די כמה שהוא הבעלים של הסירה. הבעלים שהוא הבעלים של הסירה הוא די ישיר. הוא מעריר את הטיולים האלה, כבר די הרבה זמן, כבר נראה אותו. חמש וחצי בבוקר, יהיה נמל חוף חמש. תראו כמה שלווה. שפל רציני. שקיעה באנדמן, חוף מספר 7. חוף רחב ידיים. Mind giving me the camera for a minute?